אני חייב להגיד למאזינים לפני שאתה תיקח את זה, את פתחי הדבר שהכי מעניין אותו כרגע, אני חושב, תקן אותי בחודש האחרון, זה סקרים. אתה כל הזמן מתעסק בסקרים פנימיים, סקרים חיצוניים, הבדלים בין סקרים. הסקרים והתודעה שמסביבם, האם היא נכונה או לא, כי זה מה שנקרא, לדעתי זה הסיפור של הבחירות האלה במיוחד. אני אגב חושב שהבחירות האלה הרבה יותר מביבי, רק לא ביבי, זה בחירות של מנו נגד מומו, אני מתרצה. בסדר, אין בעיה, אבל זה בחירות של יש לו או אין לו, וגם הילד שקד רוכבת על זה, וגם יותר מדי זה, אנחנו רוצים, והציבור לא יודע את האמת, כי הבאז בשבוע האחרון זה הליכוד יורד, מאבד מכוחו, זה כבר, זה עניין של 59, עוד פעם תקוע, עוד פעם וכו'. סוקר אחד אומר, חבר'ה, זה לא בדיוק ככה. איך זה שסוקר אחד מעז? מעז, כן. בוא נדבר עם הבעלים והשותף בדיירקט פולס. צוריאל שרון, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב, יותר בוקר טוב. למי שלא יודע עד הסוף, שותפו של מומו פילבר, סקר שמתפרסם בדרך כלל בעכשיו 14. אני רוצה לשאול. רגע, שם מקבל הליכוד 35 מנדטים, בכל השאר לא יותר מ-32, איך קורה ההבדל? ונגיד עוד דבר, בכל הסקרים הגוש הימין על 59 ואצלכם על 62. אני אשאל לך קודם כל שאלה יותר אישית כזאת. תגיד, כשאתה רואה נניח שכל הסקרים האחרים על 59, לא עושים ישיבה בדיירקט פולס, אומרים, רגע חבר'ה, בוא נראה שנייה, מה, אולי אנחנו מפספסים משהו, כי בכל זאת, זה לא אחד, זה ארבעה שסוקרים אותו דבר. כן, טוב, קודם כל אני מזכיר לכם שרק לפני שבוע, שבועיים, כל אותם מתחרים, אני לצורך העניין, עלו לקידומת 60, ופתאום כולם כמקשה אחת חוזרים ל-59. אני אשאל אותם שאלה אחרת, איך אפשר להתייחס ברצינות לסקר שמפורסם, שמבוצע על ידי אותו מכון, ביום ספציפי, ולגוף אחד הוא נותן 60 לגוף נתניה, ולגוף מקביל, לגוף תקשורתי אחר, נותן 59 על סקר שבוצע באותו יום עבור שני גופי תקשורת שונים. היה מכון כזה שנעשה שני סקרים באותו יום? גם התהייה הזאת פורסמה באחד מערוצי הטלגרם, לא שלנו. ואני שואל את הציבור, זאת אומרת, הציבור צריך להכריע איך אתה יכול לבצע סקר ולתת מספרים שונים על אותו סקר לשני גופי תקשורת שונים. ולחיות עם זה בשלום. אז אתה יודע, אם כבר מדברים על אתיקה, אז אני אומר, בוא נתחיל כאילו לבדוק את זה אחרת. אבל אני אומר, צריך להסתכל, עכשיו רגע בוא נדבר רגע, מה שנקרא יותר ברצינות ומקצועית. הפער בין הסקר שלכם לסקר של ערוץ 12 כיום, הוא 3 מנדטים. זה המון, המון, המון. זה המון, קודם כל זה נשמע המון, שומעים אותי? כן, כן, בטח. כן, אחלה, סליחה. אני אומר, זה המון, למרות שאתם, כביכול זה נראה המון, אבל זה יושב בסוף על 7%, ואני אגיד אגב, איפה נקודת המחלוקת העיקרית בכל הסיפור הזה, ומשם בעצם הדברים בעצם מגיעים. אנחנו בתקופה ארוכה דיברנו על 60.5, והייתה התעוררות בימין, התעוררות שזיהינו במשך תקופה ארוכה, שאפשר להגיד שאולי קצת מיצתה את עצמה, זה נכון. עדיין אנחנו מזהים שבימין, זאת אומרת, ברמת ביטחון ההצבעה היא כבר חוצה את ה-91%. אוקיי? זה מספרים מטורפים מבחינת ביטחון בהצבעה, ואנחנו כן מזהים, סוג של טיפה דמורליזציה יותר בגוש השינוי, מכיוון שיכול להיות שהמצביעים שם מבינים שבכל בכל סנריו אין כנראה אפשרות לממשלה בראשות לתוך עניין לפיד, כי המספרים, מה שנקרא, לא מתכנסים. ואנחנו כן מזהים שם אופציה אפילו אולי לירידה באחוזי הצבעה או איזה סוג של... בסדר, אז אומרים יש אפשרות לטקו, כן. יש אפשרות אבל... לעוד בחירות, לביבי זר. אבל אני אגיד לך, זה לא נקודת המחלוקת. מה שקורה זה ככה, זה אירוע בלד הוא הסיפור ואירוע לפיד בגוש השינוי. אנחנו סוברים שלא ייתכן, זאת אומרת, נקודת השבר מבחינתנו היא ברגע שלפיד עובר את ה-23 מנדטים, אין סנריו שמרץ או עבודה שתיהן יכולות לעבור את אחוז החסימה, וגם אם כן, הם יעברו אותו לקסקס על 4. כשכל הסוקרים נותנים ללפיד 24-25 מנדטים, ובאותה נשימה משאירים את מרץ ועבודה על 10 מנדטים, הדבר הזה... תסביר בפשטות רגע, צוריאל, אתה איש של מספרים. תסביר למה. למה? כי בסוף מאחורי המספרים האלה יש אנשים, יש בני אדם, אוקיי? בסוף מאחורי מנדטים, כשמדברים על לעבור את אחוז החסימה או לא, זה להביא אנשים, כשאתה לעבור את אחוז החסימה, זה לא להביא 3.25, זה להביא 150 אלף איש לקלפי. זה מספרים, ובסוף אין דבר כזה שלפיד, גוש של תוך עניין שווה 30 מנדטים, כן? כיום לתוך עניין מרץ העבודה לפיד, בסדר, במספרים הנוכחיים, פתאום עובר להיות 30, מתחיל לעמוד ל-34-35 מנדטים. מאיפה המנדטים האלה מגיעים?
אז מה שאתה אומר לי, צוריאל, זה שאם אני עכשיו יושב במצודת זאב בקמפיין של הליכוד, אני אומר לתקוף רק את, להתייחס רק ליאיר לפיד, לבנות אותו, להגדיל אותו. אני לא רגע נכנס לסרק. לא, אבל נכון, אתה אומר אם יאיר לפיד גדל בעוד מנדט שניים, זה ניצחון ודאי לגוף. אנחנו כבר תקופה ארוכה מדברים על זה, שאסטרטגיית לפיד היא כנראה, כפי שאנחנו מזהים אותה, היא לאכול את, ואגב אני גם שומע את זה מכל מיני גורמים כאלה ואחרים, זה לא איזה שיושב בראש שלנו. מה אתה שומע? להיות בעצם המפלגה הגדולה, גם אם זה יכול להביא מחר לנפילה של אחת המפלגות, אחת המפלגות השמאל. לאכול ולהפסיד בחירות, זה מה שאתה אומר. קרי מרץ ועודה, כן, כדי לבנות את עצמו כיור אופוזיציה עם מפלגה הגדולה, בדומה למה שנתניהו עושה בשנה האחרונה. זה אופציה שהיא לחלוטין על הפרק, ושוב, לפי האסטרטגיה הפוליטית כרגע, הוא גם באמת מבצע את זה. וזה, אנחנו רואים את לפיד מתחזק מ-19, חוצה את הרוביקון של ה-20, שהיה קשה מאוד לעבור אותו, כבר עומד על 23, 24 מנדטים בסקרים שלכם, וגם על 25. עכשיו, הנקודה השנייה היא כזאת. בל"ד שורפת לשיטתנו, ואגב לשיטת רוב הסוקרים, בכשני מנדטים, 1.6, אתם רואים את זה גם בסקרים. אוקיי, אנחנו סוברים שהדבר הזה גורע מערבים ומוביל את הערבים, ואגב גם את זה כולם אומרים, לשמונה מנדטים בכנסת, אנחנו מדברים על רם ועל המשותפת. Okay. העניין הוא שאת השני מנדטים האלה שלכאורה נקראים מגוש השינוי, מגוש השמאל, אוקיי, אנחנו, זה בדיוק הפער שעליו יושב הסיפור okay. של בין ה-62 ל-59, כי את אותם שני מנדטים, נותנים למרץ ולעבודה, שמים אותם 5-5, כשהעבודה אצלנו מגרדת היום את אחוז החסימה. מאיזה צד? דיברנו על זה, הדגשנו את זה גם בסקר האחרון שמותר היום. מאיזה צד? אני באמת שואל. מלמעלה? מלמעלה? מלמטה? מלמטה, כן. רגע, צוריאל, אני רוצה לשאול אותך שאלה. ואם בגלל שמדובר בשברי אחוזים, והדברים הם כל כך כל כך עדינים, אז לא בכזאת קלות מפילים מפלגה מתחת לאחוז החסימה. אבל זה לא הגיוני שגם לפיד שווה 24-25 מנדטים, גם הערבים נחלשים לשמונה, ואת הפיצויים מקבלות מרץ ועבודה. כן, זה קצת מדהים. זה פשוט לא מסתדר. אין סמיכה כזאת. תגיד, אבל נגיד, רגע, רק אני אגיד עוד אמירה, כל הסקרים שמראים 59, ש"ס על שמונה מנדטים. עכשיו, ש"ס מאוד יציבה על 9 מנדטים, כבר המון המון זמן, גם בבחירות הקודמות, אתה יודע, עכשיו אני אומר, יכול להיות שהמנדט הזה הולך לליכוד, אבל גם הליכוד נמוך יחסית בסקרים. תגיד, צוריאל, אתה בתעשייה הזאת, באמת אני שואל אותך, אתה לא חייב לענות. כל השמות שאנחנו מכירים, השמות הגדולים וזה, עובדים שם אנשים, אנשים פורשים, אנשים עוזבים עבודה וזה, לא מספרים על שיפוצי סקרים, מספרים על, אז אני אגיד לך משהו, אז אני אגיד עוד דבר, נוסף שאני שמעתי בשבועות האחרונים, אגב, ולא בפעם הראשונה. אני יודע שיש פערים בין הסקרים הפנימיים של חלק מהמכונים, אוקיי, כי בסוף יש דבר לכולם, כל המכונים, לא כולם, אבל בסדר, חלקם עובדים גם הרי מפלגות, זה לא סוד, הרי גם אנחנו בסופו של דבר מתפרנסים. יש פערים בין הסקרים הפנימיים שרואים ראשי המפלגות לבין הסקרים שהציבור רואה על דרכי הטלוויזיה. רגע, לא הבנתי, שנייה. אתה אומר לי כזה דבר, אתה אומר לי, יש בעלי מכוני סקרים, או זה מנהלים, שהם עובדים נניח עם מפלגה מסוימת, הם עושים סקר, עכשיו התוצאות של אותו סקר למה שנקרא יור המפלגה שהם עובדים איתה, ייראו ככה, ובטלוויזיה אותו סקר ייראה אחרת? משייפים חלק מהדברים, בוודאי. כדי לתת תחושה טובה וכדי נכון, עכשיו אני אומר את זה בצורה כנה, זה לא תחושה, תראה, בסופו של דבר השאלה אצל מי הם עובדים. אני לא אעשה שקר בנפשי, בסופו של דבר זה המוניטין של החברה, זה המוניטין של פילבר, זה המוניטין של דיירקט, ואני לא אוכל לתת לבן אדם מספר מסוים בסקרים פנימיים שהוא עורך איתי, ואחר כך לפרגן לו, לתת לו כל מיני מספרים כאלה ואחרים בטלוויזיה, לצורך ענן עם גוף כמו עכשיו 14, שעכשיו בעצם עובד איתנו בבחירות האלה. בסוף, זו השאלה, אני יכול לראות לכם עשרות דוגמאות של סקרים שפורסמו, שבסופו של דבר לא היה קשר בינם לבין המציאות, כי אתה יודע, כי בעצם, שוב, אני לא שופט את בעלי המכונים, אבל צריך לשים את זה לשולחן, אני יודע שזה קיים וזה קורה וזה לא בפעם הראשונה. הפער היחיד הוא שהיום דיירקט קיימת, והיא מאתגרת בעצם את השוק הזה. בעבר פשוט דיירקט לא הייתה, ולכן כאילו השיח הזה בכלל לא היה קיים. כן. אתה שואל אותי האם נכנסנו למלחמת, לסוג של הנדסת תודעה, וזה סוג של מלחמה בין הסוקרים, אני בוודאי מרגיש את זה בשבוע, שבועיים האחרונים. תגיד. אני חושב שזה זה נמצא וזה קיים על השולחן. עכשיו, שוב, אם אנשים סומכים למוניט, אני לא חושב היום אנחנו במקום שצריך לשבת ולהוכיח באותות ומופתים את המוניטים של פילבר. אני חושב שהוכיח את זה פעם אחר פעם,
בוודאי בשניים או שלושה מערכות הבחירות האחרונות, שלא נדבר גם על פריימריז. לא, אני שאני שומע לפעמים יותר לי לשמוע, סתם את דרך הדוגמה, שיותר לי לשמוע נניח את בן כספית מדבר, אז זה מבחינתו כמו ביבי. זאת אומרת, מבחינתו, אני אומר את דוגרי, כי אתם גוש ביבי, ואתם עושים הכל כדי שגוש ביבי יהיה גבוה. אני, אתה יודע, אנחנו עובדים עם שורה של מפלגות, מכל קצוות הקשת הפוליטית, אוקיי? גם זה, הרי הם רואים אותנו. עזוב, מספיק להגיד בין כספית ומה הוא אומר ומה הוא רוצה. עזוב, הפער בין מה שהעיתונאים יודעים לבין מה שקורה בפועל. לא, יש עיתונאים ויש עיתונאים, בוא, בין כספית. אנחנו מתייעצים איתנו כולם, כולם, כולם גם יודעים דבר אחד, מה שמקבלים אצלנו, מה שמקבלים בסקרים פנימיים, זה גם מה שהם יראו מחר במתגמים שאנחנו עושים עבור התקשורת. כואב לי וצר לי שלא כולם מתנהלים באותם אמות מידה. כן, תגיד רגע, אפשר לסמן את, את הדיון בבגץ על פסילתה או אי פסילתה של בלד כאירוע מכונן כדי לדעת אם הניצחון קרוב או לא, נכון? זאת אומרת, באמת, אם בסוף תאושר בלד, אז אפשר להכריז על ניצחון כמעט בטוח של גוש הימין. תראה, אני לא, אני חושב שאנחנו כחברה, חברה יהודית לא ממש מבינה את ערכי הרוח של באמת מה שקורה בחברה הערבית, למרות שאנחנו, אנחנו כחברה... הנה עוברת, היא שורפת, אבל לא מעט קולות שם, גם ככה המוטיבציה לא... זה לא שמחר מצביע בלד, אם אין להם מחר את בלד, הם יוצאים כנראה להצביע למפלגות אחרות, הם כנראה בסופו של דבר פשוט יישארו בבית. זה לפחות מה שאנחנו סוברים. אני חושב שגם אגב מוקדם מאוד לדעת, וזו נקודה אחרונה שדיברנו עליה כבר מספר פעמים, מה היו אחוזי הצבעה במגזר הערבי. אנחנו עדיין לא מזהים מעבר לקידומת 4 מבחינת אחוזי הצבעה, וזה אירוע דרמטי, ואני חושב שגם במגזר הערבי מבינים שאם הם לא יחצו את 44 אחוזי הצבעה, יכול מאוד להיות סנריו שמפלגה נוספת נופלת. ואם הם יחצו, הם יכולים להוריד את העבודה ואת מרץ, זאת אומרת, זה המלכות שם תמיד בסיפור. צריכים להגיע ל-60. זה בסופו של דבר, זה בסופו של דבר הסיפור, ועל זה הדברים קיימים. עכשיו אני מבין, אני אומר אותם, אני מבין סוקרים שקצת, שקשה להוריד ולהפיל אנשים מתחת לאחוז החסימה. אני רק מזכיר לך, תראה את הילד שקד על בית היהודי, כשאצל כולם הם קיבלו 4 ו-5 מנדטים. מדי וואן נתנו כבר מתחת לאחוז החסימה. אבל עדיין אתם הכי גבוהים של הילד שקד, זה צריך להגיד. זאת אומרת, אתם... אבל אתה יודע, היא הנותנת. זאת אומרת, גם כשאנחנו באים ואומרים, ופרסמנו ביום שישי ניתוח מאוד מפורט לגבי הסיפור של המגזר, ואנחנו אומרים שאנחנו לא רואים סצנריו, במספרים, שהילד עוברת, שהילד שקד והבית היהודי יכולים לעבור את אחוז החסימה. עדיין, כשהילד שקד עולה מ-2-2-2-4, אנחנו שמים את זה. אבל רגע, אני רוצה לשאול אותך, אז עוד שאלה, התגרו אותך, ראיתי אתגור של מיכאל אוזר טוב בטוויטר שכותב ככה. אתם כותבים פילוח של כוונת הצבעת הבוחרים של הילד שקד, מראה כי במידה ושקד תפרוש, שליש מהמצביעים שלה יפנו לימין, שליש לגוש השמאל, ושליש עשוי לא ללכת להצביע, אוקיי? אבל אז כותב, נניח, מיכאל אוזר טוב, בסוף 2.4% מהמדגם שלכם אמרו שיצביעו שקד, זה 14 איש. אז איך אפשר על 14 איש לנתח מגמות שארבעה ילכו לפה, ארבעה לפ... תענה לי, אני לא יודע. לא, באמת, אנחנו מבצעים, אגב, לא ראיתי את ההתייחסות הזאת. אתה יכול לשער שאנחנו מבצעים, אין יום שאנחנו לא מבצעים סקרים, כי מפלגות מזמינות סקרים כל יום, מזמינים את זה על מדגמים גדולים. כשאנחנו מגישים מדגם לחדשות 14, הוא לא מבוסס רק, אוקיי, על הדקה שהמדגם בוצע, אלא בעצם על תמונת מגמה, כמו אגב שכל הסוקרים אמורים לעשות. על תמונת מגמה של... לא, אבל יש מדגם גבעת שמואל, יש מדגם פתח, יש מדגם איפה שהציבור הזה נמצא. אני רק אגיד לך דבר כזה, דיירקט פוסט ביצע לפני, אנחנו היום בראשון באוקטובר, לפני שבועיים סיימנו מדגם של קרוב ל-50,000 איש במדינת ישראל. במסגרת מיפוי ענק שביצענו עבור מטרות כאלה ואחרות. אני לא חושב שמישהו יכול היום לאתגר את המערכת מבחינת כמות המדגמים שלה, מבחינת הרנדומליות שלה, מבחינת היכולת שלה להטריל, סליחה, למנוע הטרלות של פעילים או מפלגות בעיקר קטנות, אנחנו מדברים על בעיקר כאלה שלא עוברות את אחוז החסימה, שם אתה גם רואה את הפערים בין סוכן הנביר קרה בסקרים האחרים לסקרים שלנו. אם האוזר טוב חושב שעל פיץ 14 איש אני קובע מה המספרים שאלה שקד, אז נו, זה לא רציני כאילו התייחס לזה, אין לי מה... צוריאל שרון, תגיד, מה זה אומר שאף פעם לא קיבלתי טלפון מאף סוקר? אף פעם לא קיבלתי מישהו ששואל אותי... זה משהו שכולם אומרים לי, ואני אגיד לך גם דבר כזה, אני גם תמיד שומע מהאנשים... כי אין לו קביל. אני עונה על סקרים, אף אחד לא רוצה לענות על סקרים, אז אני אגלה לך סוד. סטטיסטית, אחד מכל 100 איש אוהב לענות על סקרים.
למה לא נחתו עליך, אני אבקש שצרפו אותך. יאללה. אני כבר יכול לתת לך מעניין. אתה יכול לרשום, תקשיב, אל תצרף אותו, זה יהיה לכם אחד ספר, בסדר? צוריאל שרון, בעלים ושותף בדירקט פולס, תודה רבה. תודה רבה לכם, יום טוב, תודה לכם. כן, מה אתה שמת עכשיו, שיר? מותר לך זמן.